חשבון אינטגרלי. בציור שלפניך מוצג הגרף של הפונקציה מינוס x בריבוע ועוד 2x ועוד 3. c היא נקודת החיתוך של הגרף עם החלק השלילי של ציר x, b היא נקודת החיתוך של הגרף עם ציר ה-y, והנקודה a1,4 נמצאת על גרף הפונקציה. מצא את השיעורים של הנקודה b ושל הנקודה c. אנחנו רואים שנקודה b ונקודה c זה בעצם נקודות חיתוך של הפרבולה, שאת המשוואה שלה נתונה פה, עם הצירים. נקודה b זה חיתוך של הפרבולה עם ציר ה-y, ונקודה c זה חיתוך עם הפרבולה, חיתוך של הפרבולה עם ציר ה-x. בואו נרשום לנו תזכורת איך אנחנו מחשבים נקודות חיתוך של פרבולה עם הצירים. בחיתוך עם ציר x אנחנו מציבים בפונקציה y שווה 0, ובחיתוך עם ציר y אנחנו מציבים בפונקציה x שווה 0, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. נמצא קודם כל את נקודה b, היא נמצאת על ציר ה-y, לכן נציב ב-x 0, ומיד אנחנו רואים שזה מתאפס, זה מתאפס, נשאר לנו y שווה 3. אז מיד נוכל לכתוב שנקודה b, ה-x 0, ה-y 3. אנחנו מסתכלים בסרטוט וכן רואים שה-b אמור להיות ב-y חיובי. לנקודה c היא חיתוך עם ציר x, לכן אנחנו נציב בפונקציה y שווה 0, זה בעצם ה-y, נפתור משוואה ריבועית. נחשב את הביטוי שנמצא מתחת השורש, זה 4, 2 בריבוע זה 4, ופה יש לנו מינוס 4 כפול מינוס 1 זה 4, 4 פלוס 4, כי מינוס כפול מינוס זה פלוס, 4 כפול 3, 12, אז זה פלוס 12, חלקי מינוס 2. ארבע ועוד 12 זה 16, שורש של 16 זה 4. ועכשיו יש לנו פה את ההתפצלות, מינוס 2 ועוד 4 זה 2, 2 חלקי מינוס 2 שווה מינוס 1. ובמינוס, מינוס 2 מינוס 4 זה מינוס 6, חלקי מינוס 2 שווה 3. היות ו-C, אנחנו רואים בסרטוט, וגם זה נאמר לנו, שהוא נמצא בחלק השלילי של x, אז אנחנו ניקח את המינוס 1. דרך אגב, הנקודה השנייה זה בעצם החיתוך השני של הפרבולה עם ציר ה-x. וזה בעצם פה בחלק החיובי. אבל אנחנו מדברים על c, אז מבחינתנו נקודה c, ה-x מינוס 1 וה-y 0. כי מראש הצבנו y0 בחיתוך עם ציר x. אז סיימנו את סעיף א'. העבירו ישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודה b. מצא את משוואת המשיק. כדי למצוא משוואת משיק, או משוואת קו ישר כלשהו, אנחנו זקוקים לשתי נתונים, נקודה ושיפוע. את הנקודה יש לנו, נקודה b מצאנו, 0.3. כדי למצוא את השיפוע, אנחנו נגזור את הפרבולה, ונציב את ה-x של b בנגזרת. בעצם הנגזרת היא השיפוע של המשיק בנקודת ההשקה, וזה בדיוק מה שאנחנו מחפשים פה. קודם כל, נגזור את הפונקציה.
זאת הנגזרת, ה-x של b הוא 0, נציב 0 בנגזרת ונמצא את השיפוע בנקודת ההשקה. אני כותב פה 0, בעצם x שווה 0 שווה 2. כלומר, השיפוע שלנו הוא 2, הנקודה זה x 1 שווה 0, ו-x ו-y 1 שווה 3. זה בעצם הנקודה של b. הנקודה שבה ישר עובר זה 0, 3 והשיפוע 2. את כל המשתנים הללו אנחנו מציבים בנוסחת משוואת הקו הישר. וזה משוואת המשיק. בסעיף ב' 2 מבקשים מאיתנו להראות שהמשיק מקביל ל-AC, ששני ישרים מקבילים יש להם שיפועים שווים.